הרבה מאיתנו גדלו להאמין שרווח כספי מייצג יעילות, או שמה שיעיל משתלם כלכלית, ומה שלא יעיל לא משתלם כלכלית. במילים אחרות, אם זה היה משתלם, הם היו עושים את זה. אבל כשהם אומרים שמשהו לא יעיל או לא משתלם, השאלה המתבקשת היא משתלם למי? השיטה הכלכלית הנוכחית לא בודקת מה משתלם לחברה כולה, אלא מה משתלם לאותו בן אדם שצריך להשקיע. אם המערכת הכספית הייתה מביאה לאיכות חיים, ושמה את בני האדם במרכז, אז לא היו מזהים לנו את האוויר ואת המים, ולא היו שמים לנו רעלים במזון. המערכת הזו לא מעוצבת למען רווחת האנשים. אם בזן היו צריכים לשלם את חשבונות הבריאות של תושבי חיפה, אז היה להם הרבה יותר משתלם לשים פילטרים אלקטרוסטטיים על הארובות. במובנים רבים, למרות שטכנולוגיות רבות קיימות היום, כל עוד השימוש בהן יקר אפילו בקצת מהפועל הסיני המסכן ביותר שמוכן לעבוד בפחות משכר מינימום, הם לא השתמשו בהן. הם ישפו ככל שביכולתם לא לבצע מעברים שמצריכים השקעות עצומות והחלפה של ציוד רב, גם אם זה אומר שאנשים ממשיכים לעבוד בעבודות מסוכנות כמו בנייה, רק כדי שהרווח יהיה גבוה יותר. רכבות מהירות קיימות כבר שנים, אך ברוב העולם הן לא מיושמות, מפני שזה פשוט לא משתלם כל כך לחברה פרטית. הרבה יותר משתלם למכור רכב לכל אזרח, על אף שזה יוצר יותר זיהום, מבזבז יותר משאבים, וגורם לעומסי תנועה ונזק כספי עצום. אבל חברות הרכב לא מוטרדות מזה במיוחד, משום שזה לא נוגע להן בכיס. אם חברות הרכב היו צריכות לשלם את נזקי התאונות, אז הן היו משקיעות הרבה יותר באמצעי הבטיחות של הרכב. לחברות הרכב לא באמת אכפת אם הרכב שלכם יעשה תאונה, הם לא משלמים לכם את חשבון האשפוז. למעשה, אתם תצטרכו רכב חדש אחרי התאונה אם היא דפקה לכם את הרכב חזק מספיק, וזה אומר שהם ימכרו יותר רכבים. המערכת הכספית בנויה על רווח אישי ולא על יעילות. הם לימדו אותנו שזה אותו דבר או כמעט אותו דבר, אבל זה ממש לא נכון. המרחקים יכולים להיות עצומים. התחבורה הציבורית, אם היא הייתה באמת למען הציבור, היו שם כיסאות נוחים ומרווחים, לפטופ עם אינטרנט לכל נוסע, קפיטריה. לא יהיה רווח בתחבורה הציבורית אם הם יעשו את זה. אנשים שעובדים בעבודות מסוכנות היו מקבלים את המיגון הטוב ביותר, אבל זה לא קורה. לעומת זאת, לצבא ארצות הברית יש את המטוסים הטובים ביותר, הרדארים החדישים ביותר, הם משתמשים בטכנולוגיה הטובה ביותר הקיימת, מפני שהם לא חברה פרטית. למה הם לא עושים את זה גם למטרות לא צבאיות, גם בזמני שלום? פשוט כי אין בזה רווח.